לא בדיוק הולך לחדר. בינתיים אני פה בשביל להגיד לכם. תגיד להם למה אנחנו כאן. למה אנחנו כאן? זה הלובי של? זה הלובי של אלה. של המלון. יוספלש. ופה יש אנשים, שקיעה, וגם יש את בחוץ. הייתה בחוץ, בוא נראה את הבחוץ. יאללה, תראה להם. עכשיו נראה לכם את הבחוץ. יאללה, בוא. וגם יש פה מגרש כדורגל. בואו, מראה לכם. תראה את הנוף. וואו. אנחנו הולכים לחדר של... בינתיים אנחנו לא, כי אני כבר סיימתי לאכול. אנחנו גם התקלחנו, יאללה נבוא. תכן להם את המגרש, יאללה רוץ. אני מראה לכם את המגרש. יאללה נבוא. תראה להם את המגרש. הנה אתם רואים שער. יש לו שער. יש שער. כן, שער אחד, אתם רואים חברים? הנה ועוד שער. אני אראה לכם. הנה אתה. תראה לנו את כל המגרש. לא שיחקתי כדורגל. כן, הוא שיחק, אז תסתכלו אותו. ניצחתי 5. שער אחד, שער שני. שער שני. הנה בואו, יאללה בואו נחזור לתוך הלובי. אני שיחקתי כדורגל וניצחנו 5-4 ובא לי להגיד שתרשמו לערוץ ותשימו לייק לסרטון. אבל לא סיימנו נבוא. לא סיימנו. בא לי להגיד שיש פה ג'קוזי, בריכה. אפשר להראות לכם את הבריכה הפנימית אם תרצו. כן, אבל זה יהיה בסרטון הבא. לא, זה לא. יכול להראות לכם קצת. נבוא, אתה יודע, בזכוכית. נראה להם את ה... פעם הבאה תראו אותו קופץ לבריכה. בהרי. אבל איזה בריכה? פנימית או חיצונית? כן, הייתה חשוב. שם היינו. יש כאן. הנה, אני גר כאן בכחול. בזה, אני גר כאן. אני גר אדום? אני כאן בכחול. עכשיו בואו. ואתה בתכלת. עכשיו אנחנו חוזרים חזרה ללובי. כן, ומראים לכם משהו קטן. שלא כולם יסתכלו עלינו בסרטון. אז יאללה, בואו נברח מהר. יאללה, בואו נבוא. הגענו ללובי. הנה אותו מקום, הנה הלב. הבריכה אולי בכיוון. הנה זה הבריכה. זה חלק מהבריכה, זה העמוקים. תראה להם. רדודים אי אפשר. רדודים. וואו. תסתכלו את העיגול. אתם רואים את הפס האדום? הנה זה מים עמוקים. וגם נסתכל פה את העיגול. נראה לכם את הג'קוזי. זה קצת מסתיר, יש שם ג'קוזי בצד. יאללה נבוא, בואו נחזור. ההורים שלנו עדיין אוכלים שם. כן. עכשיו בואו. ואנחנו עכשיו נראה לכם את היופי. נראה להם את היופי שפה. וואו. ועכשיו, אנחנו נראה לכם את התמונה הזאת. וואו. אז ביי. ותירשמו לערוץ ותשימו לייק לסרטון. ביי.